אוקיי, אז אנחנו בדוגמה לגזירה נומרית, מצאו קירוב ל-y tag x, המבוסס על x ועוד h, x פחות h. בואו נעשה קודם את א', אז אם אנחנו מפתחים, יש לנו f ב-x ועוד h, זה f של x ועוד f tag x h, ועוד f tagים x h בריבוע חלקי 2, ועוד נניח סדר גודל של h בשלישית. x פחות h זה fx, כן, הקירוב הוא כאילו סביב x. זאת אומרת, אנחנו, אוקיי, f tag, אז זה מינוס פה, נכון? כי מינוס f tag xh פלוס f tagים x h בריבוע חלקי 2. ועוד O של H בשלישית. בואו נחסיר את שני הביטויים, אחד מהשני. אז אם אני מחסירה, אנחנו מקבלים Fx יורד, אז בואו נחסיר קודם את אגף שמאל. Fx ועוד H מינוס Fx פחות H חלקי, או לפני כן בואו 2f tag x h ועוד סדר גודל של h בשלישית. אם אני אבל מחלק את שני אגפים ב-h, אז גם הסדר גודל של השגיאה יורד. f x ועוד h מינוס f x פחות h חלקי 2h שווה ל-f tag x ועוד סדר גודל של h בריבוע. אוקיי, השתמשו בקירוב שמצאתם באלף כדי לחשב את ערך הנגזרת של קוסינוס x בנקודה 0.8. בחרו בצעד בגודל של 0.01 והשוו עם התוצאה האמיתית. אוקיי, אז בואו קודם נכתוב. אז f tag, הקירוב שלנו ל-f tag ב-0.8 שווה, אז יש לנו קוסינוס של 0.8 ועוד 0.01 מינוס קוסינוס של 0.8 פחות 0.01 לחלק ל-2h שזה 2 כפול 0.01, זה שווה לקוסינוס של 0.81 מינוס קוסינוס של 0.79 לחלק ל-0.02. אז אני אתקן רגע את המספרים ואני אשים אותם פה. אוקיי, אז אם מתקתקים במחשבון, אז קוסינוס 0.81 זה 0.69498433, קוסינוס 0.79 זה 0.703845316, אם אנחנו מחסירים זה 0.717344150. לעומת זאת, הנגזרת האמיתית מינוס סינוס 0.8 זה מינוס 0.717355609. אז 71735 פה בספרה החמישית, כן, אז החיסור של שני ערכים נותן, נחשב רגע. אוקיי, אז החיסור של הערך המקורב מהערך האמיתי זה 0.000012, שזה בערך 10 במינוס, סדר גודל של 10 במינוס 5, שזה הגיוני, כי h הוא 0.01. h בריבוע זה 0.00001. אז הקירוב שלנו הוא קצת יותר טוב מסדר גודל של h בריבוע. אוקיי, הסעיף הבא. מה השגיאה בשערוך y tag? לפי הפיתוח באלף, אבל הנקודה היא x שווה 0, והפונקציה היא y שווה x בחזקת h. אוקיי, אז הקירוב שלנו היה y tag x, y ב-x ועוד h, פחות y ב-x פחות h לחלק ל-2h,
במקרה של הפונקציה x בחזקת n, אנחנו נקבל x ועוד h בחזקת n, כן, אז זה h וזה n, מינוס x פחות h בחזקת n, נחלק לשני h. מה יהיה y tag ב-0? אז יהיה לנו y ב-0 ועוד h, מינוס y ב-0 פחות h, לחלק לשני h, שזה h בחזקת n, מינוס מינוס h בחזקת n, לחלק לשני h. זה הקירוב שלנו. עד כמה מדויק? אז הערך האמיתי של y tag ב-x בעבור x שווה 0, אז הנגזרת של x בחזקת n זה n, x ו-n מינוס 1, וכשאנחנו מציבים x שווה 0 נקבל 0. אז זה, והקירוב שלנו זה מה שקיבלנו פה. אז שימו לב שאם n זוגי, הקירוב שקיבלנו מדויק. אם n אי-זוגי, אז נקבל h בחזקת n מינוס מינוס h בחזקת n, זה h בחזקת n ועוד h בחזקת n, זה פעמיים h בחזקת n, לחלק לשני h, שזה אומר h בחזקת n מינוס 1. זאת אומרת, עבור n אי-זוגי, עד כמה השאלה, עד כמה הקירוב שלנו טוב, תלויה בגודל הצעד h שבחרנו.